מה דעתכם להרוויח כסף ולהמשיך לעשות בדיוק את מה שאתם עושים כל יום? נשמע טוב? ואיך נשמע לכם לא לשלם יותר על דלק? לא אמיתי? אז זהו שכן. תכירו את ווילר, חברת הפרסום הראשונה בישראל המאגדת בין בעלי רכבים לבין מפרסמים מובילים. אנו, ווילר, נחבר אתכם עם מפרסמים. הם יפרסמו על הרכב שלכם את המותגים המובילים בשוק, ולשם שינוי, הרכב שלכם יתחיל לשלם לכם משכורת, מדי חודש. איך זה עובד? פשוט מאוד. מה שאתם צריכים זה להיות בעלים של רכב רצוי משנת 2003 והלאה, להחזיק ברישיון נהיגה תקף וללא הרשאות נהיגה חמורות. זהו בעצם. כעת, ייכנסו לאתר של ווילר וירשמו. לאחר שתאושרו על ידי המפרסמים לאחד הקמפיינים המוצעים על ידינו, אנחנו נעטוף את הרכב שלכם במדבקת וייניל מיוחדת ונהפוך אותו לפרסומת נוסעת של מותג מוביל. סיימנו. הכסף יתחיל להיכנס לחשבון הבנק שלכם מדי חודש ועד לסיום מסע הפרסום.